אל תיכנסו לשום עסקה, אם אין לכם לפחות 2-3 מרכיבי אקס פקטור. בכל עסקה, אני אישית דאגתי שיהיו כמה מרכיבי אקס פקטור חזקים. יש לנו מרכיבי אקס פקטור ברמת המקרו, ברמת המיקרו. ברמת המקרו הכוונה עסקה באופן כללי. זה אומר שאתם חייבים לדאוג לכך שהעסקה שלכם תתנתק לגמרי ממצב השוק. כלומר, היא לא תהיה מחוברת לשוק עצמו. אתם לא רוצים להיות תלויים רק בהיצע וביקוש ובמה קורה במדינת ישראל. זה יכול להיות עסקה שהיא קרובה מאוד לרכבת קלה, לקו הירוק, לקו הסגול, לקו האדום, תחנת המטרו העתידית, שאגב, תוכנית המטרו אושרה לאחרונה, עסקה שקרובה לאיזושהי שכונה חדשה, עסקה שנמצאת בתוך שכונה חדשה, ואתם בין הראשונים בשכונה, בתוך מתחם של פינוי-בינוי, של התחדשות עירונית. אתם צריכים לדאוג שיש מספיק, אבל מספיק, מרכיבי אקס פקטור חזקים ברמת המקרו. בזמן שאתם מחזיקים את העסקה, הרכבת פתאום תתחיל לפעול והערך של הדירה שלכם יעלה. אם יש פארק עסקים ליד, הפארק עסקים הזה מתפתח, מייצר מקומות תעסוקה, מייצר עובדים, מייצר מגורים, צורך למגורים באזור שלכם. אתם חייבים לפחות 2 אקס פקטורים ברמת המקרו כדי שהדבר הזה יצמח ויתפתח. אז כל זה היה אקס פקטורים ברמת המקרו, אבל אל תשכחו גם את רמת המיקרו. אז רמת המיקרו יותר קשורה לעסקה עצמה, נדבר על זה בסרטון אחר.